היום הזה, העניין הבא, חוק המרכולים, בית המשפט המחוזי בתל אביב אסר על ראש עיריית גבעתיים להביא הערב למועצת העיר את התיקון לחוק העזר העירוני, התיקון שמבקש להתיר פתיחת חנויות בשבת, ובכך לעקוף את חוק המרכולים שטרם אושר סופית. חיים ביבס, יושב ראש מרכז השלטון המקומי, ראש עיריית מודיעין, מכבים רעות איתנו, שלום לך. שלום אמיר. מר ביבס, הנה בא היום בית המשפט, מקבל את ההחלטה הזו באשר לגבעתיים ומצנן למעשה את ההתלהבות של כמה ראשי רשויות, אתה ביניהם, לאשר חוקי עזר שמאפשרים פתיחת עסקים בשבת, רגע לפני שחוק המרכולים נכנס לתוקף, אתה מאוחזב היום? לא, בוא נעשה סדר, מדובר בעניין פרוצדורלי לחלוטין, וגם זה יעבור, אני, אילו היו שואלים אותי מראש איך מגישים ומה עושים, בעיריית גבעתיים, אז הייתי גם מסייע להם, אבל שם החליטו לעשות את זה בעצמם. כל הרשויות ילכו והתעסקו במהות, והמהות היא דבר אחד. מדובר פה בחוק רע, חוק לא נכון, שצריך לעצור אותו בכלל, רגע לפני שיביא את השיטפון של כל חוקי, תיקוני חוקי העזר. כי בסוף מה המצב? המצב יישאר אותו מצב, שלא תיתה. מה שפתוח יישאר פתוח, מה שסגור יישאר סגור, אבל הדבר שיקרה זה שאנחנו נאגן את זה, נאגן את זה בתוך חקיקה כדי שלא נהיה חשופים לכל מיני חוכמולוגים כאלה ואחרים שינסו למנוע מאנשים כאלה ואחרים לחיות את החיים שלהם כמו שהם רוצים. העיקרון הוא עיקרון ברור, חיה ותן לחיות ואנחנו נמשיך עם זה עד אשר יבינו כולם שלא משנים את הסיטואציה. טוב, אז בוא נדבר לרגע על העיקרון הזה, כי בסוף אתה ראש עירייה במדינת היהודים, ואני שואל אותך, מה מייחד אותנו אם לא השבת? איפה עובר הגבול? 10 מרכולים זה בסדר, ואחד 11 מרכולים זה כבר יותר מדי. איפה מבחינתך הגבול מבחינתי, באמת? מבחינתי, הגבול הוא שבסוף מקומות כמו תעשייה, כמו משרדים, כל הדברים שלא עובדים, היום גם דרך אגב, גם במסחר, כך היום את המצב שבו במודיעין כל אחד, יש חוק עזר בעיר מודיעין, גם אם צריך תיקונים כאלה ואחרים, יש חוק עזר קיים, רוב העסקים לא פתוחים בכלל. למה? כי לא קופים על מישהו לסגור. כאשר יכפו על מישהו לסגור, אנשים יפתחו בכוח. כך היה עם חוק החמץ. כשלא היה חוק החמץ, אף אחד לא סס כל כך לפתוח את המקום שלו. כאשר כפו את חוק החמץ, יפתחו למעלה מ-1,000 עסקים במדינת ישראל. לכן אני חושב שהדבר הוא לא נכון. צריך לתת מה שנקרא לסטטוס קוו לעבוד, לתת לרשויות לעבוד, כל רשות לפי האופי שלה, לפי הסגנון שלה, ואז בסוף היינו מקבלים את המצב הטוב ביותר האידיאלי, אבל הרצון של מי שגר במקום שהוא לא מתקרב לפה, ומנסה לכפות משהו על אחרים, יביא בהכרח למצב הפוך, וזה מה שקורה היום. אוקיי, לסיכום הערכה שלך, לאן אנחנו הולכים מבחינת חוק המרכולים, בכל הקשור לחקיקה בכנסת, אתה רואה סיכוי שהדבר הזה ישתנה? אני מאמין שהשכל הטוב ייכנס לאנשים שיושבים שם, שאם הם רצו בעצם למנוע חילול שבת, הם מביאים בדיוק לתוצאה הפוכה. הכל הדקלרציות האלה בסוף הביאו למצב שיקרה ההפך ממה שהם רוצים. אני מקווה שזה ייכנס בשכל שלהם, ייכנס טוב טוב פנימה, כדי שיסירו את זה מסדר היום, ויחזרו למצב, ועכשיו כך מצב אחר לגמרי. שתאר לך בעוד שנה וחצי, יש בחירות כלליות, יבחר שר פנים חדש, חילוני. מגיע מיש עתיד, או מגיע ממרץ, או מגיע ממקום אחר. אז מה הוא יעשה? הוא לא חרדי, הוא חילוני, הוא יכפה על כולם לפתוח. אז אני מציע לכולם לחזור לפרופורציה, להחזיר את המנדט חזרה כמו שהוא היה קיים בשלטון המקומי. אנחנו יודעים לעשות את זה טוב יותר מהם, יודעים לשמור על הצביון. לנו יש את הקואליציות בתוך הרשויות עצמם, שבסוף מאזנות בין הדתיים לבין החילונים, ומייצרים את החיבור הנכון. כל ההתערבות הגסה הזאת, פוגעת בסופו של דבר, קודם כל בשבת, פוגעת במטרה של אלה שמקדמים את זה, ובסוף גם פוגעת בניסיון שלנו לייצר את החיבור של כל האנשים גם יחד. אוקיי, תודה רבה לך חיים ביבס, תודה לך על הדברים. בבקשה.